היום נלמד על חוק החילוף של החיבור. בואו נתחיל. שינוי סדר המחוברים, אני כאן, שינוי סדר המחוברים אינו משנה את הסכום. באופן כללי, A ועוד B שווה ל-B ועוד A. בואו נראה איך זה מתבטא בתרגילים שנקבל. יש לי פה תרגיל 1.45 ועוד 2.7 ועוד 3.55. אני רואה שאם אני אחבר 1.45 ו-3.55, אז יהיה לי יותר קל לפתור את זה. בואו נראה, נכתוב שוב את התרגיל 1.45 ועוד 3.55 ועוד 2.7. ועכשיו אני אפתור את זה, את 1.45, בואו נעשה את זה, נפתור את זה פה בצד, 1.45 ועוד 3.55. אז אנחנו יודעים ש5 ועוד 5 זה 10, זוכרים 1, 1 ועוד 4 זה 5, ועוד 5 זה 10. זוכרים שוב 1, 1 ועוד 1 זה 2, ועוד 3 זה 5. כל הסכום הזה שווה ל5. זה שווה ל5 ועוד 2.7. 5 ועוד 2 זה 7, ולא לשכוח את מה שיש אחרי הנקודה. 7.7. ונעבור הלאה. פתרו. מה מבקשים לפתור? 3 ועוד 29 ועוד 17. אז גם פה אני רואה שאם אני אחבר את ה-3 עם ה-17, אני יודעת ש-3 ועוד 7 שווה ל-10, וזה יקל לי על הפתרון. אז בואו נכתוב את זה שוב. 3 ועוד 17 ועוד 29. לא שיניתי כלום חוץ מהסדר. ואני יודעת ש-3 ועוד 17 זה 20, וזה שווה ל-20 ועוד 29, ואני יודעת ש-2 ועוד 2 זה 4, 0 ועוד 9 זה 9, זה 49. זה פשוט להקל על הפתרון. הדרך של הפתרון היא יותר פשוטה. 1 ושני שליש ועוד שליש, אז אני פותחת 1 ושני שליש ל-1 ועוד שני שליש, ועוד 4, ועוד שליש. פה אני רואה שאני רוצה לחבר את השלמים, ואני רוצה לחבר את השברים בנפרד. אז נכתוב שוב את התרגיל, 1 ועוד 4, פשוט שיהיה לי יותר קל לפתור, ועוד שני שליש ועוד שליש. אז אני יודעת ש1 ועוד 4 זה 5, ואני יודעת ששני שליש ועוד שליש זה 1, והתרגיל שלי נראה כך, 5 ועוד 1 שווה ל-6. קלי קלות, אם אני יודעת שאני יכולה לעשות את זה. אז בואו נפתור תרגיל שאלה מילולית. קנינו 0.5 קילוגרם בננות, 5.7 קילוגרם עגבניות ו-1.5 קילוגרם תותים. כמה קילוגרם קנינו בסך הכל? אז 0.5 זה הבננות, משקל הבננות, ועוד 5.7 זה משקל העגבניות, ועוד 1.5 זה משקל התותים, וזה שווה. גם פה אני רואה ש-0.5 ו-1.5, אם אני אחבר אותם, יהיה לי הרבה יותר קל לפתור את התרגיל בצורה כזאת. אז אני כותבת אותו מחדש, 0.5 ועוד 1.5 ועוד 5.7. וידוע לי ש-0.5 ועוד 1.5 זה 2. 2 ועוד 5.7 זה מה שנותר לי לפתור. אני יודעת ש-2 ועוד 5 זה 7, לא לשכוח את מה שיש אחרי הנקודה, וזה שווה ל-7.7. תשובה, קנינו בסך הכל, זה קיצור של בסך הכל, 7.7 קילוגרם. בסדר? ה-0.5 זה משקל הבננות, ה-5.7 זה משקל העגבניות, זה הכל בקילוגרם, כן? וה-1.5 זה משקל התותים, וכשחיברנו את כולם ביחד, ענינו על השאלה כמה קילוגרם קנינו בסך הכל. נגמר השיעור, וזה היה קל, פשוט תחזרו על זה. חוק החילוף נותן לנו הרבה אפשרויות
להקל על הפתרון.